אם כן, הדור הבוקר, שכל שק הזהב הזה יהפוך לזהב. מי אתה? אני גמד, גמדון, ליצן, ליצנון, איש קטן. את יכולה לקרוא לי אישון? מניין באת? איך הגעת? הגעתי? כי קראת לי, אז נכנסתי. מה קרה לך? למה תבכי? אינני יודעת אם תוכל לעזור. אבי חייב למלך כסף רב, ובתמורה רוצה המלך כי יהפוך לו קש לזהב. קש צהוב, זהב טהור, וידיי אינם יודעות המלאכה. כלום, קש לזהב, קש לזהב. נו, מה הבעיה? קדימה, התחילי במלאכה. כיצד זה התחיל גמד קטן? אינני יודעת המלאכה. מה, קוסמת אני או מכשפה? זה לא בעיה כל כך גדולה למי שבמלאכה נתמחה. ואתה? אתה יודע המלאכה? לא חשוב ככה שמועות. אם כך, אולי תוכל לעזור, אולי תוכל אותי להציג, אותי ואת אבי שלא נגורש מן הממלכה. בוודאי, בוודאי שאוכל לך. מה תתני לי בתמורה? מה אתן? לא יודע, ובכן, אין לי דבר מלבד. אם כך, אני הולך בהצלחה. לא, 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 אישון קטן. יש לי טבעת. טבעת, כל אוצרי, כל זיכרונותיי. נבדוק. בסדר, אני מוכן. אם כך אתחל במלאכה, אתחל. ניגש אל המלאכה. רק שיהיה בהצלחה. בהצלחה, בהצלחה. דלוסטה, מישקי מושקה, קש לזהב. קש, קש מלוכשש, קש, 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 זהב, קש, זהב. אינה מאמינה, והנה הוא הופך לו לזהב טהור. דלית דלמושקה. כיצד זה ייתכן? אין קץ לשמחתי. תודה לך אישון קטן. זהב. קש לזהב טהור, המלך לא יאמין למראה עיניו. קש לזהב, זהב, קש לזהב. אני לא מאמינה, אני לא מאמינה. אין קץ לשמחתי, אין קץ לפליאתי. קוסם אתה, אור אבירן. כן, 5 שקי זהב. 5 שקי זהב. איזה אושר, איזו שמחה. תודה לך אישון קטן, תודה. קש לזהב. המלך לא יאמין למראה עיניו. כן, אחכה כאן עד אור הבוקר, או עד הגיע המלך וישחרר אותי ואת אבי. נחזור אל ביתנו.